בסוף השבוע אנחנו הבאנו הישג נוסף במאבק נגד נגיף הקורונה. הגענו להבנה עם חברת אסטרהזניקה לרכישת מיליוני חיסונים לאזרחי ישראל. אני מציין לכם שזה מצטרף להסכמים שהגענו עם פייזר ומודרנה על אספקת מיליוני חיסונים אחרים למדינת ישראל. המדיניות שלנו היא להביא כמה שיותר חיסונים מכמה שיותר מקורות, לכמה שיותר אזרחים וכמה שיותר מהר. כל אזרח ואזרחית בישראל שירצו בכך יוכלו להתחסן. והכלל שקבעתי הוא עדיפה היערכות יתר מהיערכות חסר. עכשיו, לאחר שהבאנו לפני כמה שבועות בשורה על הקמת יישוב חדש בעוטף עזה, אנחנו מביאים היום בשורה נוספת, תוכנית סיוע רחבת היקף של למעלה ממיליארד ש"ח ליישובי העוטף. התוכנית כוללת בין השאר הטבות מס והנחות בארנונה, יצירת מנועי צמיחה כמו פיתוח תחום האגריטק, תגבור פעולות רווחה, חיזוק הביטחון האישי, השקעות בתחומי החינוך, פיתוח תשתיות ועוד ועוד. אנחנו נמשיך לתמוך ולמנף את העוטף, ובשבוע הבא נביא החלטה לסיוע גם באשקלון, משום שגם היא נמצאת בתחום הפגיעות. אף על פי שאני חייב להגיד לכם שמה שאנחנו רואים גם בעוטף וגם באשקלון זה ביקוש הולך וגובר לדירות. אנשים רוצים לבוא, כולל היישוב החדש. אני חושב שזה אומר הכל. המדיניות הביטחונית התקיפה שלנו, כפי שבאה לידי ביטוי רק אתמול, על כל פגיעה לפגוע שמכוונת כלפינו, המדיניות הביטחונית התקיפה שלנו לצד חיזוק החוסן האזרחי והתנופה באזור הם המענה האמיתי לארגוני הטרור. הם באים לעקור, אנחנו באים לנטוע, וברוך השם אנחנו נוטעים. אני רוצה להודות לכל משרדי הממשלה, לשרי הפנים והאוצר, למשרדיהם, לאנשים במשרדי שתרמו תרומה גדולה מאוד, ולכל משרדי הממשלה, 29 משרדי ממשלה, כך אומרים לי, תרמו למאמץ הזה. תודה לכם, השרים וכל עובדי המשרדים. אני מביא היום לאישור הממשלה החלטה להסרת חסמים העומדים בפני העסקת עולים במקצועות הרפואה. אנחנו חייבים להשתדל לסייע לעולים להשתלב בשוק העבודה בישראל, וההצעה הזו היא מיצוי הפוטנציאל התעסוקתי של העולים החדשים בתחום הרפואה. אנחנו נאבקים בזה הרבה שנים, אין שום סיבה. אנשים למשל שבאים מצרפת, הם באים ממערכת בריאות מצוינת מן המתקדמות בעולם, והמכשולים הביורוקרטיים היו מכשולים ביורוקרטיים ולא יותר מזה. ההחלטה הזאת גם תתרום כמובן למדינה, ובכך תתגבר את העוסקים ברפואה בישראל, תחום שהוא תמיד חשוב, בייחוד בימים האלה. אני מביא היום לממשלה את המלצת ועדת היגוי מיוחדת שהקמנו, להגדיר כאזורי עדיפות לאומית, אזורים בהם שיעור המסתננים הוא גבוה. האזורים יקבלו הטבות משמעותיות וכן 20 מיליון שקלים נוספים לחיזוקם. אני יודע שתושבים במקומות אלה חיכו להחלטה הזו הרבה מאוד זמן, גם ראשי היישובים, ואני שמח שהיא יוצאת עכשיו אל הפועל. שוב אני מודה למשרדים שסייעו בכך. הממשלה צפויה לאשר היום החלטה חשובה נוספת, הסכם פטור מאשרות בין ישראל לאיחוד האמירויות, כלומר ויזות. זו המדינה הערבית הראשונה שנחתם איתה הסכם כזה, וזהו צעד חשוב שיאפשר תיירות הדדית, לדעתי בהיקף חסר תקדים ברור, כי לא היה לנו תיירות לאיחוד האמירויות, אבל אני חושב שתראו את זה ביחס למקומות אחרים, זה דבר גל גואה, וזה יפתח ויחזק כמובן את הקשרים בין המדינות ואת הכלכלות, הקשרים הכלכליים. אני מאמין שכל אזרחי ישראל, כל העולם, רואה את השינוי הכביר שאנחנו מחוללים באזורנו בכל תחום. אולי לא שמתם לב לכך, כי זה לא קיבל כיסוי תקשורתי גדול, אבל בשבוע שעבר ביקר פה שר החוץ של בחריין, מדינה שלא היו לנו יחסים רשמיים איתה, ביקר במעון ראש ממשלת ישראל בירושלים. זה שינוי עצום. ועוד דבר שוודאי לא שמתם לב אליו, שסודן, גם בשבוע שעבר, ביום רביעי, בפעם הראשונה, נמנעה בהצבעה נגד ישראל באו"ם, לאחר שבאופן מסורתי הצביע נגדנו. אלה סימנים לבאות,
ולא רק בתחומים האלה, אני מקווה שיהיו לנו תמיד עוד ועוד בשורות טובות. ולבסוף אנחנו מציינים היום את יום פטירתו של דוד בן גוריון, זיכרונו לברכה, ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל. לבן גוריון זכויות יסוד בהחלטה ההיסטורית להכריז על הקמת מדינת ישראל. הוא עשה זאת מול התנגדות פנימית לא מבוטלת. ההחלטה הזו כמעט שלא עברה. יש לו זכויות עצומות בקביעת ירושלים כבירתנו ובתשתיות היסוד בכל כך הרבה תחומים שהניח לפיתוחה של מדינת ישראל. יהי זכרו ברוך.